אני נזכרת במסוגלות שלי. אני עושה עבודת היזכרות במסוגלות שלי. עבודה נפשית רוחנית היא עבודת היזכרות, וההיזכרות היא תמיד בכוחות שלנו. אני יוצרת חיבור מחדש עם הזיכרון של הכוח שלי. הכוח שלי קיים, הפוטנציאל שלי קיים, זה כבר הוכח כמה וכמה פעמים. עכשיו אני צריכה להתחיל להאמין שהמסוגלות קיימת. אני בונה מחדש את האמון בעצמי ובכוחות שלי. שנת 2025 תהיה שנה של פריצת דרך. אני לומדת לפעול פרקטית, והאמונה תבוא ביחד עם זה. מותר לי להיות אני. רצוי לי להיות אני. הדרישה החיצונית שאהיה מישהי אחרת היא דרישה לא בריאה, ואני לא צריכה להיענות לה. לא רק שזה לא מסוכן להיות אני, אלא להיות אני זה פתח להרבה מאוד מקומות טובים. משהו שיושב עליי ואני לא יכולה לבטא, זה דבר שצריך להתגלות ועוד לא התגלה לי. בזמן הנכון אני אכיר אותו, אדע אותו, הוא יתגלה לי. אני נפתחת לסבלנות. אני סיימתי להיות הילדה עמוקה. זה לא אומר שאני הופכת להיות בן אדם אלים, אבל אני כן, בהחלט, משתכללת בלהיות בן אדם שעומד על שלו. אני לוקחת את הזכויות שלי, ולא מצפה שמישהו יעניק לי אותן. הזכויות שלי מגיעות אליי מהטבע, מאלוהים. אני לוקחת בעלות מלאה על הזכויות שלי. I own it. לפנטזיה יש חיים משלה, ולמציאות יש חיים משלה. לא תמיד הן נפגשות. לרוב הן לא נפגשות. לעתים רחוקות הן נפגשות. לחיים יש יותר מדי מה להציע לי. בחיים יש יותר מדי שפע, מכדי שאני אבזבז את כל אנרגיית החיים שלי על בן אדם אחד. תודעת שפע, יש מספיק לכולם. אני לא חייבת להתאמץ כל כך כדי לקבל את החלק שלי. דברים יכולים להגיע אליי גם מבלי שאני אזיע. אני יכולה לקבל ולזכות גם מבלי לחטוף. בחיים יש שפע של הזדמנויות. בחיים יש שפע של גיוון ושל אופציות. במסע שלי אני מגלה ועוד אגלה הרבה סוגים של שפע. בעולם יש שפע, ואני מסוגלת לקבל מהשפע הזה את חלקי. אין מניעה לקבל את חלקי. אין מניעה שאני אקבל את חלקי. מותר לי לבחור איפה אני רוצה להעניק. אני לא מחויבת בנתינה אינסופית לכל בני האנוש. אני גם שונאת אנשים וגם אוהבת אותם, ואלה תחושות מאוד טבעיות. אני מאמינה בתהליך החיים. אני נותנת אמון בתהליך החיים. היקום רוצה בטובתי, ומה שאני עוברת, לטוב ולרע, זה חלק מתהליך הלימוד. אני מאמינה שאני יכולה לפתוח את קולטני התקשור. אני פותחת את קולטני התקשור. כל רגע הוא נצח, ואני חיה ברגע. אין דבר כזה זמן. יש תפיסה של זמן, ואני לומדת לתפוס את הזמן כהרבה זמן לפניי. אני לומדת להיות נדיבה עם הזמן, והזמן מחזיר לי בנדיבות. יש המון רכבות שיוצאות, לא רכבת אחת. הידיעה שיש שפע של זמן הופכת אותי לסבלנית. אני מתחברת אל החופש. אני נפרדת מהפחדים שאמא שלי החדירה בי. אני יודעת שאני יכולה לשגשג ולחיות מעבר להישרדות. הקיום לא כזה מאיים. לכל אחד יש את הדרך שלו. הדרך היא מכשולים, והיא גם עם התגברות על המכשולים. אין אפשרות ללכת בדרך שהיא ללא מכשולים. זה לא ה-DNA של העולם הזה. אני לומדת לקבל את המכשולים בזרועות פתוחות. אני רואה את הקושי שלי ומזהה שהוא צף. אני עוברת דרכו ומשתחררת ממנו. ואם הקושי שלי עצוב שוב, אני אתבונן ושוב אעבור דרכו ואשתחרר ממנו. אני לא נבלת מקשיים ומכשולים. אני לומדת לקבל אותם כחלק מהחיים. הגדילה האמיתית היא נוכח קושי. בהדרגה,
אני משתחררת מהאפיונים של אמא שלי, שחדרו למערכת שלי. אני מגלה יותר ויותר סבלנות, רוך, חמלה ואורך רוח כלפי הילדה שאני. אני מושיבה את עצמי ורק את עצמי, בכיסא הסמכות. רק אני מחליטה וקובעת מתי ואם אני ראויה. אני ראויה, אני ראויה, אני ראויה. רק אני הסמכות בעולמי. לא משנה מה אנשים חושבים עליי, משנה מה אני חושבת. לא רלוונטי מה חושבים עליי. אני מפסיקה להיות עסוקה במחשבות של אחרים עליי. אין דבר כזה שכולם יאהבו אותי, זה בסדר. אני מגבירה את האנרגיה ואת ההשקעה במחשבות, בהתבוננות ובהחלטות שלי. אם אנשים לא אוהבים אותי, לא רלוונטי לי. אם אנשים כן אוהבים אותי, כן רלוונטי לי. אני בדרך אל יותר ויותר חופש פנימי. החופש הפנימי שלי מקרין על נסיבות החיים שלי. מהמקומות הקשים בחיים אני מחכימה, מפיקה לקחים או מתפתחת. אני עושה אלכימיה. את המקומות הקשים אני הופכת למקומות מוארים. ההתפתחות המשמעותית שלנו היא בעיבוד הקשר עם ההורים. אני עושה תהליך בהבראת הנפש שלי, כתוצאה ממערכת יחסים עם הורים לא פשוטים. את הלקחים מהטעויות של ההורים אני מיישמת ומרוויחה מזה בחיי. אני גדלה לקראת סליחה כוללת לאמא שלי. החמלה לאמא שלי מרככת אותי ומקפיצה אותי תודעתית. האישה הזו, לפני שהיא אמא שלי, היא אדם בפני עצמו שבא ללמוד את השיעורים שלו. אני עושה הפרדה בריאה ומאוזנת ביני לבין אמא שלי. אני מבריאה את מערכת היחסים עם אמא שלי. אני מבריאה את הילדה הפנימית הפצועה שבתוכי. אני משחררת את עצמי מהפגיעות שאמא שלי פגעה בי בילדות. אני בהחלט ראויה, ועם הזמן אני יותר ויותר ראויה. אני מבינה שכשאני חושבת שאני לא ראויה, אני פשוט מהדהדת את אמא שלי בילדות. אני לומדת לתפוס את מקומי בעולם בגדול. אני לומדת לתפוס את המקום שאני ראויה לו בעולם, ואני ראויה להרבה מקום. אני רואה את עצמי מאוד ראויה, ואני מרגישה יותר ויותר בנינוחות עם אנשים ראויים. החיים שלי מתמלאים באנשים ראויים. אני שייכת למועדון האנשים הראויים. אני מרשה לעצמי את מה שאמא שלי לא הרשתה לי. מותר לי להיות ילדה, מותר לי לבכות, מותר לי לטעות. אני מוציאה את האנרגיה של אמא שלי מתוכי ונושמת יותר ויותר עמוק. אני שווה בין שווים. אני נורמלית. אני נורמלית בין נורמלים ולא נורמלים וקצת נורמלים. הילדות עיצבה את החלקים הפגועים שבי, ואני משחררת אותם צעד אחר צעד. אני לומדת להיות גאה בעצמי. אני מחליפה את התחושה שאני פגומה ואת תחושת הנחיתות בידיעה שאני ראויה ובעלת ערך. עם הזמן אני יותר ויותר ראויה. עם הזמן אני יותר ויותר בעלת ערך. יש לי כוח לפחות כמו לאנשים שאני מייחסת להם כוח. יש לי כוח לפחות כמו לאנשים שאני תלויה בהם. כמו שאדם חיצוני יכול לנחם, לעודד או להעצים אותי, כך גם אני יכולה. אני לומדת להיות מקור הכוח של עצמי. אני כבר לא הילדה שאבא שלה נטש אותה. אני בחורה, ואני בחורה מוצלחת ומצליחה. אני בתהליך שחרור מתלות. אין אדם שאין לו תחליף מבחינתי. אני ממירה את העצב שבאובדן בחקירת הנפש שלי. גם כשאני במשבר, אנשים כן שווים, ואני בוודאי שווה. אני מודעת ליופיו של העולם, גם אם לפעמים אני שוכחת. אובדן הכוח שלי הוא זמני בלבד. אני מודעת לעוצמה שלי. למעשה, כשזה נגמר, משהו אחר מתחיל. בדיעבד, אם זה לא קרה, זה לא היה צריך לקרות. ויותר מזה, יותר טוב שזה לא קרה. יש בתוכי את אותה אהבה קוסמית הזו, אהבה להכל. אני עושה את הדרך להיות במקום הפלאי והמואר הזה יותר ויותר. אהבה היא לא הישועה. הישועה נמצאת באיזון שלי. הישועה היא ההבנה שהאהבה היא לא הישועה. האהבה שלי והדאגה שלי לעצמי זאת הישועה. אני עשירה לבד. אני הישועה. אני התקווה. יש בי אנרגיה אלוהית ואני מחוברת למקור.
אני משתחררת מהילדה שאי אפשר להסביע אותה. אני נהנית, אני סופר נהנית מהאנרגיה שלי.